בשלב הראשון, החמאס ישחרר את כל חטופינו, וכוחות צה"ל ייפרסו מחדש באופן שצה"ל ימשיך להחזיק בכל השטחים השולטים בעומק הרצועה. אני שומע שיש כאלה שאומרים היום שהחמאס היה מוכן כבר לפני שנה או אפילו לפני שנתיים לשחרר את כל חטופינו מבלי שניסוג נסיגה מלאה מהרצועה. טוב, אני אומר לכם, זה פשוט שקר. עכשיו, בשלב השני, החמאס יפורק מנשקו והרצועה תפורז. זה יקרה או בדרך מדינית לפי תוכנית טראמפ, או בדרך צבאית, על ידינו. גם את זה אמרתי בוושינגטון. אני הנחיתי את צוות המשא ומתן בראשות השר דרמר לצאת למצרים כדי לסגור את הפרטים הטכניים של שחרור חטופינו. הכוונה שלנו והכוונה של ידידינו האמריקנים היא לתחום את המשא ומתן הזה בימים בודדים. ושמעתם את הנשיא טראמפ הערב. הוא אמר בבירור, לא נסבול לו תרגילי דחייה, משיכת זמן או התחמקות מצד החמאס.